שלום, שמי אשר מוצני, ובשיעור זה אנחנו נפתור בעיה מילולית מההתחלה, מהגדרת השאלה ועד המימוש עם שערים לוגיים. נתחיל עם השאלה. למפעל ארבעה בעלי מניות. לראשון שנגדיר אותו A, 30% מהמניות, לשני שנגדיר אותו B, 25%, לשלישי C, 25%, ולרביעי D, 20%. החלטה כלשהי תתקבל רק אם התקבלה על ידי מחזיקי מניות שסך מניותיהם לפחות 55% כולל ה-55%. מה שנצטרך לעשות הוא בשלב הראשון בני טבלת אמת שבה ערך 1 הוא כשבעל המניות הצביע בעד ו-0 אם הצביע נגד. החלטה F תהיה 1 אם יש לפחות 55% בעד, להזכיכם כולל ה-55%. בהמשך אנחנו נוציא את הפונקציה הקנונית מתוך הטבלה, נפשט אותה בשלב זה על ידי כללי אלגברה בוליאנית, ונממש באמצעות שערים לוגיים. בואו נבנה את טבלת האמת. זוהי טבלה האמת, טבלת האמת, שימו לב. המנת שלנו קל לבנות את הטבלה, ישנה את השיטה. כאן המשתנים A, B, C ו-D, כאמור לפי השאלה, כאשר אנחנו מתחילים עם 8 אפסים, 8 אחדות, 4 אפסים, 4 אחדות, 4 אפסים, 4 אחדות, 2, 2, 2, 2, ו-0, 1, 0, 1, 0, 1. אנחנו רואים שיש לנו את הטבלה שמתחילה ב-0, 1, 10, 11, 100, עד 1, 1, 1. תמיד, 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 הטבלה מתחילה ב-0, 0, 0, 0, ומסתיימת באחדות. על מנת שיהיה לי נוח, אני נוהג לרשום בטבלה עצמה מעל המשתנים את המשמעות שלהם. למשל, במקרה שלנו A הוא 30%, לרשום 30%. וכך המשיך, 25%, גם זה 25%, והאחרון הוא 20%. כאמור, ה-F צריך להיות 55% ומעלה. כעת נבדוק בעמודה של F מתי נקבל 1, כלומר מתי סך הכל המצביעים אחוז היה גבוה מ-55. שימו לב, אם יש לי ב-30% 1 לוגי ובאחת מהעמודות לפחות גם כן 1 לוגי, זה אומר שישר אנחנו עוברים את מגיעים או עוברים את ה-55. כלומר אנחנו יכולים לראות שבכל המקומות שיש לנו 1 לוגי, פרט לשורה הזאת, בשורה 8 יש לי 30, 0, 0, 0, כלומר רק 30, ולכן כאן נקבל 0. כעת נבדוק את שורה 9. בעל מניות של 30% הצביע ושל 20%, הגענו ל-50, ולכן גם פה נקבל 0, מכיוון שהגענו רק ל-50. בשאר העמודות, למשל בשורה 10 יש לי 30 ו-25, כלומר במקרה הזה עברנו או הגענו ל-55 ונקבל 1 לוגי. ככה אנחנו נמשיך את כל המצבים. במצב 11 אנחנו נראה שגם עברנו את ה-55, כך ב-12 וב-13 ו-14 וכמובן ב-15. בכל המקומות האלה הגענו או עברנו את ה-55%. בואו נבדוק את שאר המקומות. כאן אף אחד מבעלי המניות לא הצביע. כאן רק 20%, כאן רק 25%, כאן 45% וכאן 25%. כאן 45% וכן הלאה, כך שנבדוק את כולם, אנחנו נראה מתי כן הגענו ל-55% ומתי לא. במצב שכאן אנחנו רואים כרגע שמילינו את כל הטבלה, ורק במקומות האלו יש לי 1 לוגי, כלומר הצביעו מספיק בעלי מניות, כל שאר המקרים יש לי 0 לוגי, לא הצביעו מספיק מניות, וסיימנו את סעיף א'. כעת נוציא את הפונקציה הקנונית מתוך הטבלה. נפנה מקום ובואו נראה. השיטה היא כזאת. נסמן את השורות שיש בהן אחדות. השורה הזו, זו, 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 זו. זו וזו. יש לנו בעצם 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 אחדות ב-F. אנחנו נדע עכשיו פונקציה שבנויה
משבעה גושים של משתנים. כלומר, F שווה A, B, C, D ועוד A, B, C, D ועוד A, B, C, D, כך כמספר האחדות. שבעה פעמים יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 אחדות A, B, C, A, B, C, A, B, C, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. כעת נמשיך. עכשיו אנחנו צריכים לבדוק כל שורה ושורה בה יש 1. בשורה הזאת, שורה מספר 7, שימו לב, ב-F יש לי 1, וכאן ב-A הוא 0, B הוא 1, C הוא 1 ו-D 1. הכלל כרגע אומר, בכל מקום שיש 0, מעל אותו משתנה, אנחנו נשים נוט, גג. בשורה מספר 7, שזו השורה הראשונה במופיע 1, יש לנו רק במשתנה A 0, ולכן נשים מעל ה-A את הנוט. וכך נמשיך. בשורה הבאה, שזו שורה מספר 10, אני רואה שיש לנו ב-B 0 וב-D 0, ולכן נשים ב-B וב-D נשים נוט. כך נמשיך את כל שאר המקומות. בשורה 11 יש לי רק ב-B 0, ולכן ניתן רק ב-B נוט. בשורה הבאה אנחנו רואים שיש לי ב-C נוט וב-D נוט, כלומר 0. שימו לב שאנחנו לא מחברים את הגגות לכל אחד מהם בנפרד. הבא בתור, שורה 13, אנחנו רואים שב-C יש לי 0, אז נעשה ב-C נוט. שורה הבאה יש לי ב-D 0, ולכן נעשה ב-D נוט. ובשורה האחרונה אין לי אפסים, ולכן לא נשים נוט. כעת ניגש לצמצום המשוואה הזאת על ידי כללי אלגברה בוליאנית. אנחנו מחפשים את להוציא מכנה משותף מחוץ לסוגריים, ורצוי שיהיה מה שיותר משתנים שיהיו מחוץ לסוגריים. בואו נפנה מקום. למשל, במקרה שלנו נסתכל על שני אלו. אנחנו רואים שיש A, B, גג, C, וגם פה A, B, גג, C. ולכן מה שאנחנו יכולים לעשות הוא בעצם את הדבר הבא, להוציא את A, B, גג, C מחוץ לסוגריים, וישאר לנו, בואו נראה, A, B, נוט, C, הוצאנו מחוץ לסוגריים, ובתוך הסוגריים נשאר לנו D, גג, ועוד D. בואו נמשיך. בשני המשתנים האלו אנחנו רואים שיש את A, B ו-D נוט, גם פה A, B ו-D נוט, ולכן נוציא אותם מחוץ לסוגריים. יישאר לנו C נוט ו-C. שימו לב שאני עובד הרבה עם צבעים ומאוד נוח לעשות את זה גם במבחן. נוציא מחוץ לסוגריים, נקבל A, B, D נוט, ובתוך הסוגריים נשאר לי C נוט ועוד C. בזה כרגע עדיין לא נגעתי, ולכן אני אשאיר אותו איכשהו. F שווה, רגע, F שווה A, B, A נוט, B, C, D ועוד. פשוט מוסיף אותו כי כרגע לא נגעתי בו. ועכשיו נשארו לי שני אלו. מה שאנחנו יכולים לראות, A, B ו-C, A, B ו-C, נוציא אותם מחוץ לסוגריים, יישאר לי D גג ועוד D. כרגע זה נראה מאוד ארוך, תכף תראו איך הכל מצטמצם. בואו נוציא גם את זה מחוץ לסוגריים. פלוס, נוציא מחוץ לסוגריים A, B, C, יישאר לי D נוט ועוד D. כעת, שימו לב, D ועוד D נוט תמיד, תמיד, תמיד יוצא אחד. C ועוד C נוט יוצא אחד, ולמה? אם D למשל הוא 0, אז D נוט הוא 1. 1 ועוד 0 זה 1. אם D הוא 0, אם D הוא 1, D נוט יוצא 0,
0 ועוד 1 יוצא 1. כלומר, מה שאנחנו רואים ש-D נוט ועוד D זה בעצם נותן לי 1 לוגי. אותו דבר גם ב-C, ו-C נוט נותן לי 1, וגם D נוט ו-D נותן לי 1. A גג, A, B גג, C כפול 1, יישאר לי רק ה-A ב-C. כלומר, הפונקציה שכרגע נשארת לנו היא הפונקציה הבאה. שימו לב, A גג B C D, A גג B C D, A B גג C, A גג A B גג C, כמובן כפול 1 לכן אני לא רושם, A B D גג, A B D גג, ו-A B C, A B C, נעשה זה גם בצבעים המתאימים. זה האדום, זה הכחלת, וזה הירוק. עכשיו נמשיך מפה לצמצם. ניקח את ה-A גג A, B גג C ו-A, B, C. אם ניקח את שניהם, נוציא את A, C מחוץ לסוגריים. אני אעשה את זה כבר יותר מהיר, שימו לב. אם אני מוציא את A, C מחוץ לסוגריים, בעצם נשאר לי B גג ועוד B, שזה 1. ולכן, מהאדום והירוק, נשאר לי רק A, C. וזה מה שנשאר, שימו לב. A גג, B, C, D, A גג, B, C, D נשאר. בכחול, ב-ABD גג, לא נגענו, ABD גג. את AC מהאדום והירוק הוצאנו מחוץ לסוגריים, מה שנשאר בתוך הסוגריים זה B גג B, שזה הפך להיות 1, AC כפול 1 זה AC. אפשר עדיין לצמצם גם את הפונקציה הזו, אבל בשלב הזה אנחנו נעצור. וצמצמנו את הפונקציה על ידי כללי אלגברה בוליאנית. עכשיו אנחנו צריכים לממש את הפונקציה הזאת על ידי שערים לוגיים. מכיוון שיש לנו ארבעה משתנים, אני נוהג לעשות ארבעה קווים, A, B, C ו-D. עכשיו בואו נסתכל. במשנה הראשונה יש לי פה A גג. אני לוקח את ה-A ועושה לו נוט. נעשה את זה קצת יותר יפה. עושה לו נוט. כאן יש לי כבר A נוט. עכשיו אני צריך להכפיל את זה עם B, עם C. ועם D. יש כאלה שנוטים לעשות את זה עם כמה שערים, אבל יש גם מעגל מוכלל שיש בו גם 4 כניסות לשער N. ולכן מה שאני אעשה, אני בעצם אקח את ה-B, אקח C, אקח D, ויש לי כאן A נוט, אני אכפיל את כולם. נעבור לחלק השני, A, B נוט, B ו-D נוט. נעשה ל-D נוט, כמו שעשינו מקודם, ניקח את ה-D, נעשה לו נוט, ונכפיל עם A ועם B. שימו לב, A, B, D נוט, A, B וה-D נוט, ואני צריך להכפיל את כולם, ולכן נעשה לו נוט. נמשיך הלאה. עכשיו נשאר לי גם לעשות AC, נעריך את זה, ניקח את ה-A, ניקח את ה-C ונכפיל גם אותם. כאן יש לי A כפול C, כאן יש לי A, B, D, נוט, וכאן יש לי A נוט, B, C ו-D. כעת אני צריך לחבר את כולם, אני אכניס את כולם לשער אור, והתרגיל יסתיים. בהצלחה לכולם.